אני רוצה לדבר רגע על תירוצים. אני שומע לא מעט פעמים אנשים אומרים, אין לי את הזמן לעשות את זה. אני מאוד רוצה, אבל אין לי את היכולת. אני מאוד רוצה, אבל אין לי את הכסף. אם רק הייתי רווק, אז הייתי עושה את זה. אני רוצה להגיד לכם שהכל מתחיל מהמיינדסט שלכם, מהחשיבה הפנימית שלכם, איך אתם מסתכלים על הדברים, עד כמה הדברים הם בסדרי העדיפויות שלכם. אם אתם רוצים להשיג מטרה מסוימת, אין מטרה שלא ניתנת להשגה. יש כוח רצון שלא ממומש. זאת אומרת, אם אני רוצה משהו, הכל אפשרי. אני יכול ללכת וללמוד, אני יכול ללכת ולקרוא. אם אני קורא וזה בשפה אחרת, אז אני יכול לתרגם. היום יש לנו גם AI שיכול לעזור לנו. יש המון פתרונות שמאפשרים לי ללמוד ולרכוש ידע היום הרבה יותר ממה שהיה לנו בעבר, שמאפשרים לי להשיג כל מטרה שאני רוצה, אם אני רק אפתח מיומנויות של אמונה. ובהקשר לזה אני רוצה לדבר על הרבה מאוד בעלי עסקים, שהם לא באמת בעלי עסקים, הם מחזיקים את העסק שלהם כאיזשהו משהו נוסף, משהו נלווה, לא מסתכלים עליו כמטרה ראשונית. יש הרבה מאוד בעלי עסקים שנכנסים לעסק בצורה זהירה, בעוד שהם עדיין שכירים. הם שכירים, אבל הם מחזיקים את העסק שלהם באיזושהי צורה כזאת קטנה בצד. ואני אומר לכם חברים, אם אתם רוצים להצליח בעסק שלכם, ואתם רוצים להפוך את העסק שלכם לפרנסה העיקרית שלכם, ולהפוך אותו למה שעושה לכם טוב בחיים שלכם, אתם חייבים להאמין בו. אתם לא יכולים להאמין בו רבע, להאמין בו חצי, להאמין בו 3/4. בסופו של דבר, עסק זאת השקעה לכל דבר. כמו שאני לא משקיע במניה בבורסה, אם אני לא מאמין שאותה מניה תעלה, כמו שאני לא משקיע בעסקת נדל"ן, אם אני לא מאמין שהנכס יניב תוצאות, כמו שאני לא לוקח הלוואה מהבנק, אם אני לא בטוח שאני מסוגל להחזיר אותה, ככה אני לא פותח עסק, אם אני לא מאמין שהעסק הזה יכול לפרנס אותי, ויכול להיות ההכנסה העיקרית שלי. ולכן אם אתם רוצים להיכנס לעסק, אתם חייבים להיכנס אליו עם כל הכוח, עם כל האמונה, ולהקדיש לו את כל המאמצים והמשאבים כדי שהוא יצליח. אחרת זה לא יקרה מעצמו.